ועובדה שלמרות שתי המנות האלה, אנחנו רואים בצורה נורא ברורה, ברורה שיש בהחלט ירידה של מערכת החיסון. יש ווינינג של האימיוניטי, מה שנקרא, ואנשים אחרי חצי שנה, כשרואים מי שהתחסן בינואר, מי שהתחסן בפברואר, מי שהתחסן במרץ, הוא זה שמפתח מחלה. ואנחנו התחלנו בדיוק כמו ה-FDA, אנחנו פשוט מקדימים את ארצות הברית במספר חודשים, בכל עניין החיסוניות. ואנחנו התחלנו לחסן את...